ברוכים הבאים לשיטה ללמוד ארמית עם חיוך, שיעור מספר 3. מה למדנו בשיעורים הקודמים? למדנו שהשפה הארמית דומה מאוד לעברית. למדנו שהשפה הארמית קלה מאוד ללמידה. למדנו מהי כמות המילים הנצרכות לידיעת השפה. מה נלמד בשיעור הזה? נלמד סיפור מהגמרא, נתמקד ב10 מילים שכיחות, וכמובן נמליץ לכם שוב להשתמש בחוברת הקורס, מכיוון שרק שם תוכלו לחזור פעם אחר פעם אחר פעם על המילים שאתם לומדים, עם כל מיני משחקי מילים והעשרה. אז ניגש לסיפור הראשון. הבריונים חוזרים בתשובה. הגמרא מספרת, אנו בריוני, אותם בריונים, דאבו שהיו בשבבותי בשכנותו דרבי זיירא, בשכנותו של רבי זיירא. דהבה שהיה מקרב לאו, מקרב להם, אותם. כי היכי, כדי שדנהדרו לאו בתיובתא, שיחזרו להם בתשובה. ואבו והיו קפדי רבנן, והיו מקפידים חכמים. כי נח נפשי, כשנפטר דרבי זיירא, רבי זיירא, אמרו אותם בריונים, עד העידנא, עד עכשיו, אבא היה כתינה חריך שקי, קטן חרוך שוקיים, דאבא שהיה באי עלן רחמי, מבקש עלינו רחמים. אשתא עכשיו, מן באי עלן רחמי, מי יבקש עלינו רחמים? ערערו בליבם, ועבדו תשובה, ועשו תשובה. זה סיפור בגמרא, שהגמרא בעצם מספרת על רבי זיירא, שהוא היה מקרב אנשים, היה מקרב את אותם הבריונים, כדי להחזיר אותם בתשובה, וחכמים לא ממש היו שמחים. כאשר נפטר רבי זיירא, אמרו אותם בריונים, עד עכשיו היה קטן חרוך שוקיים, שזה היה כינוי לרבי זיירא. אפשר להסתכל בחוברת ולראות למה קראו לרבי זיירא קטין חריך שקי, או לעיין בגמרא ולראות שמה. אבל עד עכשיו היה אותו קטן חרוך שוקיים, אותו רבי זיירא, שהיה מבקש עלינו רחמים, היה מתפלל עלינו. עכשיו, מי יבקש עלינו רחמים? מי יתפלל עלינו? וזה גרם להם לערער בליבם ולחזור בתשובה. המילים שאנחנו נתמקד בהם כעת נמצאות מולכם בצבע אדום. אלו מילים שכיחות בשפה הארמית, מילים מאוד מצויות, ולכן נתמקד בהם. אז תסתכלו למטה, מתחת לכל מילה בארמית יש את פירושה בעברית. פירוש המילה אנו, אותם. פירוש המילה דאבו, שהיו. פירוש המילה דאבה, שהיה. פירוש המילה לאו, להם. פירוש המילה כי איכי, כדי ש. פירוש המילה ואבו, והיו. פירוש המילה אשתא, עכשיו. פירוש המילה מן, מי. פירוש המילה אבא, היה. פירוש המילה העידנא, עכשיו. נתמקד בשתי מילים שמשמעותן זהה. העידנא פירושה עכשיו, אשתא פירושה עכשיו. העידנא מגיעה מצירוף של שתי מילים ארמיות אחרות. אי עידנא, שפירושו אי זה, עידנא זמן. זמן זה. זאת אומרת עכשיו. גם המילה אשתא מגיעה מצירוף של שתי מילים. אי שעתה. זו השעה, שפירושה בעצם עכשיו. המילה אי עצמה מופיעה גם כזה וגם כזו. לפעמים מופיעה בלשון זכר ולפעמים בלשון נקבה. נקרא שוב את הסיפור ונתמקד במילים שלמדנו.
אנאו אותם, בריוני בריונים, דאבו שהיו, בשיבבותי בשכנותו דרבי זירא, של רבי זירא. דאבה שהיה, מקרב לאו, מקרב להם, הכוונה היא אותם. כי איכי, כדי דנהדרו, שיחזרו, לאו, להם, בתיובתא, בתשובה. כדי בעצם שיחזרו בתשובה. ואבו, והיו, כבדי מקפידים רבנן חכמים. כי או כאשר, נח נפשי נפטר, נחה נפשו. דרבי זירא, של רבי זירא, כאשר נפטר רבי זירא, אמרו אותם הבריונים, עד העידנה, עד עכשיו, אבא היה קטינה קטן, חריך שקי, חרוך שוקיים, דאבה שהיה, באי מבקש, עלן עלינו רחמי רחמים. אשתה עכשיו, מן באי עלן רחמי, מי יבקש עלינו רחמים? ערערו בליבם, ערערו בליבם, ועבדו תשובה, ועשו תשובה. אז ניפגש בסרטון הבא, ללמוד ארמית עם חיוך, שיעור 4, לסיפור הבא. תודה רבה. לתרגול השיטה ניתן לרכוש חוברת לימוד כלילה ומלאה תוכן להזמנות 0547-760-921 או avraham.farkash@gmail.com. תודה.